היום לפני שנה, בשעה 6:29 בבוקר, מחבלי החמאס פתחו במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת ישראל, נגד אזרחי ישראל. זמן קצר מכן, לאחר הטבח הזה, אמרתי בקריה בתל אביב, אנחנו במלחמה. זוהי מלחמת הקיום שלנו. מלחמת התקומה. כך אני מבקש לקרוא למלחמה באופן רשמי. מאז אותו יום שחור, אנחנו בהתקפה, בשבע חזיתות. התקפת הנגד שלנו על אויבינו בציר הרשע של איראן היא תנאי הכרחי להבטחת עתידנו, להבטחת ביטחוננו. אנחנו נסיים את המלחמה כשנשלים את כל היעדים שקבענו. מיטוט שלטון הרשע של החמאס, החזרת כל חטופינו הביתה, החללים והחיים כאחד, סיכול של כל איום עתידי מעזה על ישראל, והשבת תושבינו בדרום ובצפון בבטחה לבתיהם.